אחי, מה אתה משוגע, אחי? תראו לי תעודות, אין בעיה, תראו תעודות. תראו תעודות, פתח. יש תאונה קשה. תראה לי תעודות. אחי, יש תאונה קשה, אתם לא תראה לי תעודות בבקשה. אחי, אני דרוזי זה מהצפון. הכל. תראה לי תעודות, אין בעיה. אני גם דרוזי. תראה לי תעודות. כל הזמן הזה יכולת כבר להראות לי תעודה ולסיים עם זה. תראה תעודה. תגיד לו שיפתח את הבגז'. תגיד לו שיראה. תגיד לו שיפתח בבקשה את הבגז'. אין בעיה, אז בוא נקצר את זה, אח שלי, תפתח את הבגז'. אתה ממהר? אתה ממהר? אין בעיה, פתח את הבגז'. תקשיב לי, פתח לי את הבגז', זה הכל. פתח את הבגז'. פתח את הבגז'. מבקש ממך לפתוח את הבגז'. זהו, סגור את המחסום, פתח לי את הבגז' בבקשה. תודה רבה. יפה מאוד. אירוע מציל חיים. אלופים אתם, יאללה. מה שאתה רואה אני רואה גם. אירוע מציל חיים. תשים אותם בגולים. תפוס אחד יופי. בואו. חשוד בכביש 443, חשוב שתקו לפני בית בואו, ענאי. אני פעם ראשונה עושה. זוז! זוז! תשמעו אליי, נשבע לי. אני דרוזי. אתה סיימת את החיים שלך, אתה סיימת אותם. בוא. דרוזי, יש לך בושה? קוסימה של הערבים, חשבנו. סע. קוסימה של הערבים.